שלום, ברוכים הבאים לחברה להגנת הטבע. אני דור, ואני אעבור יחד איתך את ההדרכה הזו על מערכת חילנט. הערה אחת לפני שממשיכים. הדרכה זו מועברת בלשון זכר, אך היא מיועדת לגברים ונשים כאחד. הדרכה זו מחולקת ל4 חלקים. 1. הכרת האתר. 2. יישומון חילן טיים. 3. עדכון ודיווח באתר חילנט. 4. החלק הרביעי מיועד למנהלים בלבד, ואנחנו נלמד לעדכן ולאשר דיווחים לעובדים. עובד חדש, אשר מתקבל לעבודה בחברה להגנת הטבע, לפני שימוש במערכת הנוכחות וביישומון חילן טיים, עליו לאשר את התקנון של חברת חילן. את התקנון יש לאשר דרך אתר חילנט. אל דאגה, זה הדבר הראשון שיקפוץ לך על המסך ברגע שתיכנס פעם ראשונה לאתר. נתחיל, כניסה למערכת חילנט. הערה חשובה, תוכל להיכנס לאתר רק לאחר 24 שעות מרגע שמחלקת שכר הקים אותך במערכת השכר. על מנת להיכנס למערכת ניגשים לאתר חילנט. באמצעות פתיחת הדפדפן וחיפוש בגוגל, חילנט. מספר הארגון של החברה להגנת הטבע הינו 3366. לאחר הבחירה יוצג מסך הזדהות מאובטח, בו יש להקיש מספר עובד וסיסמה, הסיסמה תתקבל בנפרד וניתן גם להחליפה. לאחר מילוי השדות יש להקיש על כניסה. על מנת לקבוע סיסמה יש ללחוץ על שכחת סיסמה, ולאחר מכן לעקוב לאחר ההנחיות. בעת סיום מילוי השדות ולחיצה על כפתור אישור, יישלח דואר אלקטרוני אל תיבת המייל שלך, לכתובת שהזנת בעת מילוי טופס 101. עכשיו בטח אתה שואל את עצמך מה מספר העובד שלך. את מספר העובד ניתן להשיג במספר דרכים. 1. ניתן לפנות אל מחלקת השכר ולברר מהו מספר העובד שלך. 2. ניתן לפנות אל המנהל הישיר שלך. 3. בחלק העליון מצד ימין של תלוש השכר. היכרות עם דף הבית. עם הכניסה למערכת מוצג דף הבית, המכיל 4 אזורי ניווט. 1. רצועת הניווט הראשית. רצועה זו קבועה ואינה משתנה לאורך הגלישה במסקים השונים. מה מכילה רצועת הניווט הראשית? חוצצי מערכת אשר דרכם ננווט למסקים השונים, מעבר עם סמן העכבר מעל חוצץ יפתח את המסקים הרלוונטיים בתוכו. קישור לשליחת דואר אלקטרוני לאחראי הארגוני על מערכת חילנט. 2. רצועת הניווט המשנית. תכולת הרצועה משתנה בין חברה לחברה והיא משמשת כקיצור דרך לאפשרויות שכיחות במערכת. מה מכילה רצועת הניווט המשנית? קיצור דרך לצפייה בתלוש השכר. מילוי טופס 101. עדכוני נוכחות. 3. פעולות ומשימות לטיפולי, קישור לפעולות שעליי לבצע. מה מכיל אזור זה? פירוט השגויים וקישור לטיפול מהיר בהם, יפורט בפרק מסך דיווח ועדכון. פירוט המשימות וקישור לטיפול מהיר בהן, יפורט בפרק מידע למנהל. 4. הודעות לעובד, הודעות חברה, במידה וקיימות. מה מכיל אזור זה? עדכוני חברה, אישיים או כלליים. חדשות באתר. מצוין. עכשיו שיש ברשותך מספר עובד, וגם קבעת סיסמה, יש להיכנס אל חנות האפליקציות במכשיר הסלולרי שלך וניתן להוריד את האפליקציה חילן טיים. ביישומון זה תשתמש על מנת להחתים כניסה ויציאה בכל יום עבודה. לאחר הורדת היישומון והתקנתו על המכשיר, יש להיכנס ולהזין מספר ארגון, אם מדובר בפעם הראשונה. אני מזכיר, מספר ארגון בחברה להגנת הטבע הינו 3366. עליך להזין מספר עובד ואת הסיסמה שקבעת בשלב הראשוני. סיימנו, אתה מוכן להתחיל להשתמש באפליקציה. כמובן שעליך לאשר את כל ההרשאות הנדרשות, כגון מיקום. בכל יום שאתה מגיע אל מקום עבודה, עליך לפתוח את היישומון ולקרב את המכשיר אל חיישן חילן, וללחוץ על כניסה. בעת סיום יום עבודה, עליך לבצע אותה פעולה, אך הפעם אתה צריך לסמן יציאה. אני מזכיר לך שהחתמת נוכחות אינה בגדר המלצה, ויש להחתים נוכחות בעת כניסה ובעת יציאה בכל יום עבודה. חוצץ נוכחות. בין החוצצים נמצא חוצץ הנוכחות, אשר באמצעותו ניתן לדווח נתוני הנוכחות ולעדכנם. כמו כן, ניתן לצפות בריכוז הדיווחים, יומן תיקונים ולהפיק שאילתות ותפסים, כגון גיליונות מנותחים והיעדרויות.
דיווח ועדכון. במסך זה ניתן להזין נתוני נוכחות והיעדרות על פי התחומים הבאים: השלמת נוכחות אשר מגיעה מהשעון והוספת דיווחים חסרים, כניסה, יציאה. דיווח היעדרות ליום מלא, לדוגמה חופשה ומחלה, על ימי חופשה נדבר בהמשך. דיווח נוכחות והיעדרות באותו היום. דיווח היעדרות לתקופה, לדוגמה חופשה ומחלה. דיווח תורנויות. על מנת להיכנס למסך, עומדים עם סמן העכבר מעל תפריט נוכחות ובוחרים באפשרות דיווח ועדכון. למסך שני חלקים. 1. החלק העליון, בו מוצג לוח שנה ובו כל ימי החודש. לוח השנה מרכז את נתוני הנוכחות ומאפשר להתמצא בחודש הדיווח. כל יום נצבע בצבע המתאים לדיווחים שדווחו. כמו כן, בכל יום מוצג סך כל שעות העבודה לאותו היום. 2. החלק התחתון, שבו מפורט היום הנבחר ומאפשר לדווח נתוני נוכחות או היעדרות. אופן הדיווח. חלק עליון, לוח השנה. פירוט סוגי ימים בלוח השנה. יום עבודה רגיל, מסומן בצבע לבן בלוח השנה. במידה ודווחו שעות נוכחות ליום הן ירשמו כסך הכל. יום עם שגיאה, מסומן עם חיווי X. דוגמאות לשגיאה הן: חסרה כניסה, חסרה יציאה, חסר דיווח יום. היעדרות, יום שבו דווחה היעדרות ואושר על ידי המנהל יסומן בצבע כתום. דוגמאות להיעדרות הן: חופשה, מחלה, מילואים. חסר אישור נוכחות, יום שבו בוצע דיווח ידני ועדיין לא אושר על ידי המנהל יסומן עם חיווי של איש. חגים, שבת, יסומנו בצבע אפור. פירוט יום. על מנת לקבל פירוט ליום מסמנים אותו על גבי לוח השנה ולוחצים על כפתור ימים נבחרים. אפשרות נוספת היא ללחוץ פעמיים על היום הרצוי. הפירוט מתקבל בתחתית המסך. אזור זה מחולק לשני חלקים. 1. דיווחים שהגיעו מהשעון. 2. דיווחי עובד, ידניים. בצידו הימני של המסך נקבל את הנתונים שהגיעו מהשעון, במידה ויש, ובצד השמאלי עומדים לרשותך אותם השדות לעדכון. במידה וקיימת שגיאה, הפירוט יופיע בצבע אדום. לדוגמה, חסרה כניסה, יציאה, חסר דיווח יום. והיום יצבע בוורוד. דיווח היעדרות ליום. על מנת לדווח היעדרות ליום מסוים נבצע את הצעדים הבאים. נכנסים למסך דיווח ועדכון. מסמנים את היום הרצוי ולוחצים על כפתור ימים נבחרים. באזור פירוט היום, פותחים את טבלת סוגי הדיווחים ובוחרים את ההיעדרות הרצויה. לכל עובד ייפתח רק את סוגי הדיווחים הקשורים להסכם שלו. ועכשיו זה הזמן לדבר על חופשה. בשביל לעשות זאת אני צריך שנעשה הבדלה בין עובד חודשי לעובד שעתי. לעובד חודשי אין אפשרות לבחור חופש בסוגי הדיווחים, מכיוון שאם ביום מסוים לאותו עובד אין כניסה ואין יציאה ביום עבודה, המערכת אוטומטית תרשום יום זה כיום חופש. אבל מה קורה אם ביום מסוים עבדת חצי יום, ואתה מעוניין שהחצי השני יירשם כחופשה? במקרה זה, עליך לפנות אל מחלקת השכר במייל, לציין את התאריך שבו הינך מעוניין לרשום חצי יום חופש, ומחלקת השכר יטפל בבקשה שלך. ומה קורה אם אתה עובד שעתי? אין בעיה, תוכל לבחור בסוגי הדיווחים, חופשה בשעות. דיווח נוכחות והיעדרות ליום, השלמה לתקן. ניתן לדווח ביום מסוים נוכחות וגם היעדרות. קיימות שתי אפשרויות. האחת, לדווח שעות מחלה. לדוגמה, עובד ששעת הכניסה שלו 10 בבוקר ושעת היציאה 4 אחר הצהריים, יוכל לדווח מחלה לחלק מהיום. למשל, מהשעה 8 בבוקר ועד השעה 10 בבוקר. האפשרות השנייה היא השלמה לתקן. מהי השלמה לתקן? אפשרות זו מדווחת היעדרות ללא שעות כניסה ויציאה ומשמעותה היא להשלים את כל השעות שלא דווחו לסיבת היעדרות זו. כלומר, נניח ועליי לעבוד 8 שעות ביום. עבדתי 7.5 שעות. לאחר מכן נכנסתי למסך הדיווח, ודיווחתי השלמה לתקן של מחלה. משמעות דיווח זה הינה ששאר השעות עד לתקן ידווחו כמחלה. על מנת לדווח נוכחות והיעדרות, באותו היום, ליום מסוים נבצע את הצעדים הבאים. נכנסים למסך דיווח ועדכון. מסמנים את היום הרצוי ולוחצים על כפתור ימים נבחרים. בפירוט היום מוצגים פרטי הנוכחות, כניסה ויציאה, שהגיעו מהשעון. במידה ולא החתמתם נוכחות, יש לדווח תחילה את הנוכחות, כמוסבר בסעיף, פירוט יום. בדוגמה שלנו עבדתי בתאריך 9 במאי, סך הכל 4 שעות, 34 דקות. את שאר היום ברצוני לדווח כמחלה. מוסיפים שורה על ידי לחיצה על כפתור, הוסף שורה.
כעת מוצגות שתי שורות. הראשונה מציגה את נתוני הנוכחות ובשנייה נדווח את נתוני ההיעדרות. על מנת להשלים את השעות הנותרות לתקן נסמן את האפשרות, השלמה לתקן, ונבחר בסוג הדיווח הרצוי. על פי הסכם הנוכחות של העובד, המערכת תשלים את שאר השעות שנשארו למילוי התקן בנתון שדווח, בדוגמה זו מחלה. בעת סיום לוחצים על שמור. על מנת לדווח דיווחים לתקופה, זאת אומרת ליותר מיום אחד, שהם ברצף. נבצע את הפעולות הבאות. בוחרים את התקופה לדיווח. בדוגמה שלנו מתאריך 29 ועד ה-31 לחודש ולוחצים על כפתור תקופה. לאחר מכן, בוחרים את סוג הדיווח, בדוגמה שלנו, חופשה. ולסיום לוחצים על שמור. הימים שדווחו יסומנו בצבע כתום. דיווח תורנות. נניח בדוגמה הזו, אתה עובד באחד מבתי הספר שדה של החברה להגנת הטבע, באחת מיחידות האירוח. ובדוגמה שלנו, אתה זכאי לתשלום תורנות שבת. תורנות שבת מתחילה ביום שישי החל מהשעה 4 אחר הצהריים ועד מוצאי שבת. זאת אומרת שאם עבדת ביום שישי מסוים, ולאחר מכן אתה תורן שבת, עליך להחתים שעת יציאה בשעה 4 אחר הצהריים לכל המאוחר, ולאחר מכן נוסיף דיווח של תורנות. במידה ועבדת רק כתורן שבת, עליך לבחור בסוג דיווח, תורן, מבלי לציין שעות. איך עושים את זה? מקרה ראשון, עבדת גם בשישי בוקר, ולאחר מכן היית תורן שבת. במקרה זה, עליך להחתים נוכחות בצורה רגילה בעת התחלת עבודה, ולהחתים שעת יציאה בשעה 4 אחר הצהריים לכל המאוחר. על מנת לדווח תורנות, עליך להיכנס למסך דיווח ועדכון, לסמן את היום הרצוי, לאחר מכן נלחץ על אוסף שורה. בשורה החדשה שנפתחה נבחר בסוג דיווח, תורן מעל 31 חדרים, ונסמן השלמה לתקן. לסיום נלחץ על שמור. מקרה שני, במקרה זה, אין שעות עבודה ורק ביצעת תורן. עליך לבחור את היום הרצוי ולבחור בסוג דיווח, תורן מעל 31 חדרים. ולסיום ללחוץ על שמור. אם התורנות נמשכה לאחר מוצאי שבת, במקרה זה, נסמן את היום השבת העוקב לתורנות, ונבחר בסוג דיווח, תורן יציאה מאוחרת. כמובן לא לשכוח לבצע שמירה. מסך היעדרויות. במסך זה מוצגים נתוני היעדרות כפי שהם הופיעו בתלוש השכר האחרון שלך. המסך כולל את ניצול בכל חודש של כל ההיעדרויות השונות. ניתן לשנות את סוג ההיעדרות המוצגת במסך באמצעות פתיחת החלונית בראש העמוד. מידע למנהל. צפייה בנתוני העובד. למנהל אפשרות צפייה בנתוני עובדיו, על פי ההרשאות שהוגדרו עבורו. על מנת לצפות בנתוני עובד ניתן לבחור בכל אחד ממסקי המערכת, תחת חוצץ נוכחות. לדוגמה, נבחר בחוצץ נוכחות, מסך יומן תיקונים. במסך המתקבל ניתן לדפדף בין העובדים במספר דרכים. או איתור עובד על ידי הקלדת פרטיו, לדוגמה מספר עובד או שם. או דפדוף בין העובדים מצד ימין של המסך. או אופציה אחרונה דרך תפריט חילן, לשונית ניהול, ובחירה של איתור עובדים. אישור דיווחי עובד. כל דיווח ידני של עובד דורש אישור מהמנהל הישיר ויוצר משימה לטיפולו. בדף הבית תוצג בפני המנהל רשימת המשימות לטיפולו. כמו כן, יוצג בכל רגע נתון קישור בראש המסך למספר המשימות לטיפול המנהל. על מנת לאשר דיווח נוכחות של עובד, נלחץ על הקישור לטיפול. לחיצה על לטיפול מעבירה את המנהל למסך אישור נוכחות. במסך זה מוצגים דיווחי העובד לחודשים הנבחרים. דיווחים לאישור המנהל מוצגים בשורות צהובות. דיווחים חסרים מוצגים בשורות ורודות. במידה והעובד הזין הערה, נוכל לעמוד מעל צלמית הערות על מנת להציגה. לאישור דיווח נסמן וי בעמודת אישור, ולאחר מכן נלחץ על כפתור שמור. ניתן לאשר את כל דיווחי העובד על ידי וי גורף מעל עמודת אישור. דרך נוספת לאשר דיווחי נוכחות, דרך אשף אישור הנוכחות. בדף הבית יש ללחוץ על הקישור לטיפול במשימות הנוכחות באמצעות אשף משימות הנוכחות. לחיצה על הקישור תפתח מסך מסונן, שמציג אך ורק את העובדים שלהם קיימים דיווחים שדורשים את אישור המנהל. כמו כן, יוצגו רק הדיווחים שדורשים אישור.
מספר טיפים למנהל. ניתן לגלול את דף הבית עד הסוף, ולמצוא כלים לניהול מהיר, למשל תפריט, ניהול עובדים, או תפריט, אירועים בחיי העובד. בתפריט ניהול עובדים ניתן לעיין בכל העובדים לכל מנהל. בנוסף ניתן לראות מי נמצא במשמרת ומי לא ולבצע פעולות אחרות. בתפריט אירועים בחיי העובד מופיע מידע למנהל. למשל, ימי הולדת, ותק בעבודה, עובד חדש שהוקם במערכת. הדרכה זו על מערכת חילנת הגיעה לסיומה. מחלקת שכר עומדת לרשותך לכל שאלה נוספת.